שלום לכם, שבוע פרשת וירא. נתחיל את הפרשה מסופה. בסוף הפרשה התורה מספרת לנו על אחד הסיפורים הדרמטיים שיש בתורה, סיפור ניסיון העקידה שהקדוש ברוך הוא מעמיד את אברהם אבינו, שהיה ראשון המאמינים באלוקים. הקדוש ברוך הוא מעמיד אותו בניסיון לכאורה קשה מכולם, לעקוד את בנו יחידו, את יצחק. וכה אומר הפסוק, ויאמר הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה ועלהו שם לעולה. ניסיון גדול מאוד, ואברהם באמת עומד בניסיון ולוקח את בנו למזבח, וכידוע לכולם הסיפור שקדוש ברוך הוא שלח מלאך, בסוף הסיפור הסתיים קצת אחרת. אבל הניסיון הוא היה ניסיון. שאלה שהרבה שואלים אותה, הרבה מהמפרשים שואלים, נו, לנו זה נראה כאילו ניסיון גדול מאוד שאברהם אבינו עומד בו. אבל אברהם אבינו, שהיה גדול המאמינים בקדוש ברוך הוא, זה נקרא ניסיון בשבילו? הרבה אנשים היום אפילו בדורנו מקריבים את החיים שלהם למען מטרה מסוימת, מקריבים את החיים ודאי של זולתם למען מטרה מסוימת, אבל אפילו חיים של עצמם, מה הסיפור הגדול הזה על אברהם אבינו? יש פירוש מקורי מאוד מעניין, מאוד שונה, של מורי ורבי הרב שך, זיכרונו לברכה, שהיה ראש ישיבת פוניביץ', וכך הוא אמר. הקדוש ברוך הוא כידוע מדבר אל אברהם, ולכל אחד שהוא דיבר אליו, הוא מדבר אליו בנבואה, הוא לא מדבר אליו דיבור רגיל, כמו שמדברים איש אל רעהו. נבואה זה מין חיזיון כזה, מין חיזיון שהקדוש ברוך הוא מדבר, והנביא צריך בעצם לפרש את החיזיון. זה לא דיבור ברור, רק אצל משה רבינו כתוב שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו באספקלריה המהירה, ממש כדיבור ברור ו... גם לא במילים כמובן, אבל הייתה, בכל אופן, שאר הנביאים, הם צריכים לפרש את דברי הנבואה. זה בעצם הניסיון הגדול של הנביא, להתרכז, להגיע למדרגות הנבואה, לפרש את הנבואה כרצון השם, כפשוטה. אברהם אבינו מקבל נבואה מהקדוש ברוך הוא, אומר הרב שך, זה היה הניסיון. אחרי שאברהם אבינו כבר קיבל את המסר, כבר הבין מה שהקדוש ברוך הוא רצה ממנו, באמת זה לא ניסיון בשביל אברהם אבינו שהיה גדול המאמינים, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו, אין שום בעיה, הוא עושה את זה בלי בעיות. אומר הרב שך, הניסיון היה לפרש את הנבואה כפשוטה. לפרש, הרי אברהם יכול גם לפרש את הנבואה באופן אחר, כמו שרש"י מביא, שאולי הכוונה קצת אחרת, או הרי הקדוש ברוך הוא גם אמר לו דברים שונים, הקדוש ברוך הוא גם אמר לו שהוא דרך הבן הזה יוריש לו את הארץ וכו' וכו'. הוא יכל לקחת את הנבואה לכיוון אחר, וזה שהוא פירש את הנבואה, זה בעצם הניסיון הגדול של העקידה. פירוש מעניין, מקורי, אבל בכל אופן יש לנו פה מסר. אחד הדברים החשובים שהתורה מוסרת לנו בסיפור הזה, זה לא רק סיפור יפה, הירואי, על אברהם אבינו, כמה שהוא היה מסור ואוהב את הקדוש ברוך הוא, אלא כאשר אנחנו מתעמקים בעבודת השם, אחד הניסיונות שלנו זה גם לפרש מהו הרצון האמיתי של הקדוש ברוך הוא, מה הרצון האמיתי של התורה מאיתנו, שנזכה באמת לנגוע במדרגה הזו. שבת שלום, כל טוב לכולכם.